חברים, היום אני רוצה לקחת אתכם לטכנולוגיות שבאמת, באמת לא רואים הרבה, וזה מה שיש עליי עכשיו. <laughs> <laughs> כן, כן, לא הפכתי לרובוט עדיין, אני רוצה להראות לכם משהו שהולך לשפר משמעותית את... כל מה שקשור לחוויית ההזנה במוזיקה שלכם, חוויית צפייה בסרטים, או אפילו כמובן גיימינג, משחקי וידאו, איך אפשר בלי. אז תכירו את הווג'ר החדש, ווג'ר היו בערוץ לפני שנה והם למעשה השיקו גרסה חדשה לווסט שלהם, הווסט שבעצם עוזר לכם להרגיש את מה שזה לא יהיה שאתם מנגנים. עכשיו אני עם אוזניות עכשיו. כי אני בעצם כל היום בודק את הדבר הזה כבר משהו כמו שבועיים, ולא יצא מצב ששמעתי פה מוזיקה בלי לשים אותו עליי. הגרסה החדשה שלו מאוד מעניינת, יש בה כמה דברים שאני הולך לספר לכם עליה שאתם לא רוצים לפספס. אבל שורה התחתונה זה ה-Vest 3, זה הגרסה החדשה. יש לי פה את כל מה שתקבלו עם הקופסה כמובן בדבר הזה, אנחנו נסתכל על זה, אבל בשורה התחתונה, Vest שעוזר לכם להרגיש. בצורה הכי קרובה למה שהיה במציאות, אם הייתם חווים את המוזיקה או את האירוע הזה באיזושהי צורה. אני רוצה להתחיל מזה שאני אראה לכם רגע מה באמת מקבלים. הווסט עצמו, שהוא נראה נהדר, אני שמתי אותו על הכיסא כמו שאתם כבר יכולים לראות, וזה משהו שכבר אפשר לעשות עם הווסט החדש כי הוא בעצם מאוד גמיש, וחוץ מזה מקבלים מטעמים כמובן. ואת הפלאג טעינה שאפשר לראות פה, שהוא למעשה טייפ C לטייפ C, אבל אתם גם מקבלים מתאם לפלאג הזה, אז אתם יכולים להתחבר לדוגמה למחשב שלכם ולא להשתמש ב-AC פלאג הזה, כמובן גם חוברות אה, וכדומה. אז בואו נדבר באמת רגע על המוצר, כי אני חושב שזה הדבר הגדול פה, בסוף אתם לא כל יום רואים מישהו מסתובב עם וסט מלא לדי ודברים כאלו, אז זה לא סתם ככה, יש פה למעשה אינדיקטורים שמראים מה כרגע... עושה הווסט הזה, ובשורה התחתונה אנחנו רואים שהוא מחובר לאוזניות באופן אלחוטי, ואנחנו רואים שהוא מחובר לאיזשהו מקור שמע באופן אלחוטי. עכשיו, המשמעות היא שזה למעשה בגרסה החדשה וסט שהוא פשוט אלחוטי לגמרי, וזה שדרוג גדול מהגרסה שראינו בווסט הקודם, ברוג'ר וסט אג' עכשיו, הטכנולוגיה פה היא עדיין אותה טכנולוגיה, רק עם רכיבים משודרגים. מה שאתם יכולים לראות פה, אלו למעשה הטרנסדוסרס. או המטמרים שלמעשה רועדים בהתאם לשינוי בתדרים הנמוכים שכרגע הדבר הזה או הווסט הזה מנגן. עכשיו אם אתם לא תנגנו הרבה זמן, אתם יכולים לראות, הוא כבר נכבה לי, אז אני מפעיל אותו על ידי לחיצה ארוכה על כפתור הפאוור, הוא עושה את זה כדי לחסוך כמובן בחשמל. אני יכול, ובסוף יש בטריה בדבר הזה, היא מחזיקה אגב לשמונה שעות שזה אחלה. יש לי אפשרות לשנות פה את הרגישות, אם אני רוצה יותר רעד או פחות, יש לי אפשרות... לשלוט בווליום, אם אני רוצה ווליום גבוה יותר או פחות, והשדרוג הגדול הנוסף בגרסה הזאת היא אפליקציה שאפשר לשלוט איתה בהכל בין אם זה מכשירים מחוברים, בקלט, בפלט, או בין אם זה אה, בהגדרות של אקולייזר לדוגמה. עכשיו, המטמירים האלו יש לנו שתיים מקדימה, הם שינו קצת את המקום שלהם, הם עולו טיפה יותר למעלה, שתיים מאחורה ושניים בצדדים. אז הגוף שלכם מכוסה 360 לרעד. ואפרופו 360, הווסט הזה יהיה מוכן לשדרוג עתידי עם תוסף, תוסף כלשהו שהם יוציאו, שיאפשר לכם גם סראונד uh, מעבר לסטריאו, שזה מה שיש לו עכשיו. שיאפשר לכם גם שבע אחת ערוצים, או שיאפשר לכם לצורך העניין איזשהו מולטי-צ'נל כזה, שזה ממש מגניב וזה יהיה בהמשך, אני כמובן אעדכן. אז כן, בואו נעשה את הבדיקה שלנו, אני חושב, לדבר הזה עכשיו, כי זה הדבר הגדול שאנשים רוצים לראות ברגע שהם רואים את זה עליי. בואו בוא, בוא תפעיל את הדבר הזה, בואו נראה איך זה עובד. אז דבר ראשון שאני עושה, משתמש באיזשהו מקור שמע, כרגע זה הטלפון הנייד שלי, ופשוט פותח איזשהו בסטסט. אז מה שקורה עכשיו למעשה, אני כ ולמעשה הווג'ר וסט מתחיל לרעוד בהתאם לשמע שכרגע מתנגן בטלפון שלי. עכשיו, זה לא מסוג הדברים שאני יכול להראות לכם או לתת לכם להרגיש, אבל תאמינו לי, זה מטורף. זה רועד בדיוק במקומות שבהם אתם מרגישים את הבאסים, ובדיוק בצורה שכנראה הייתם מרגישים אם הייתם באיזושהי הופעה של... שאתם עומדים ליד הרמקול, <laughs> אתם יכולים לקבוע כמה קרוב אתם עומדים ליד הרמקול. עכשיו בואו נסתכל רגע על האפליקציה של הדבר הזה, כי אפשר להגדיר באמת... Eh, הרבה מאוד דברים והחידוש של האפליקציה באמת זה שסוף סוף יש לכם מקום מסודר מעבר לכפתורים פה שאתם יכולים להגדיר בהם eh, את הדברים האלו. אוקיי okay, אז ככה האפליקציה נראית כמו שאתם יכולים לראות גם חיבור במקור לשמע וגם חיבור יציאה לאוזניות אז זה fully wireless אתם יכולים לראות גם שהגדרתי פה את הפרמטר של ה-latency כדי שלמעשה אני אוכל לפצות על ה-latency שיש בתקשורת בה... לוטוס כרגע במכשירים אבל כמובן שאפשר גם גם לחבר את הווסט עצמו באופן חוטי ואז לבטל את זה, זה כמובן תלוי אם אתם משתמשים בו לגיימינג, או במקרה הזה לדוגמה למוזיקה פחות רלוונטי וקריטי לי. עכשיו יש פה עוד כפתור מעניין שזה ה-audio settings, ופה אני יכול ממש להגדיר את ה-latency הזה. כמו שאתם יכולים לראות, אני יכול גם להגדיר באיזה צורה יהיה לי את הרעד בחליפה, בין אם זה תדר רחב, או מפוקס, או נורמלי, הנורמלי עובד לי הכי טוב אז לא התעסקתי עם זה, וחוץ מזה לשנות את העניין הזה של ה-latency שדיברנו עליו שהוא כרגע מוגדר על 140 מילי שנייה, הווליום והחוזק של הרעד, שזה גם אנחנו יכולים לשנות עם הווסט עצמו. אז יש את האפליקציה, היא יכולה לעשות לכם את כל הדברים שאתם יכולים לעשות עם הווסט עצמו וקצת יותר, וזה אחלה של דבר. עכשיו אני רוצה לענות על השאלה הגדולה, למי הדבר הזה מיועד? בגדול, אם אתם רוצים להרגיש קצת מעבר למה שהרגשתם עד היום, במוזיקה, במציאות מדומה, במשחקי וידאו, <אם> בסרטים, זה, זה מסוג הדברים שלא רואים בכל מקום. אני אישית מנהל מרכז של סימולטורים, שילדים באים, ילדים מיוחדים באים אליו לטוס בסימולטורים. שמתי את הדבר הזה עליהם, ואני יכול להגיד לכם שהם פשוט היו בהלם. החבר'ה הרגישו כאילו הם יושבים בתוך מטוס ברגע ששמנו אותם בסימולטור עם הדבר הזה. וזה בגלל שבסופו של דבר עד היום לא התרגלנו לקבל מעבר למה שאנחנו רואים עם העיניים, שומעים עם האוזניים. ואולי מריחים אם הפלצתם, <laughs> אבל פה אתם מקבלים משהו קצת יותר, אתם מקבלים פשוט רעידות ותחושה בכל הגוף של מה שאתם חווים. וברגע שאתם מחברים את זה באופן אלחוטי למוזיקה, זה פשוט נותן לכם מימד נוסף. והמימד הזה של הופעה חיה, המימד הזה של הופעה שאתם נמצאים שם ליד הרמקולים ומרגישים אותה, סך הכל המוצר באמת מאוד מעניין. אני חושב שהשדרוגים שווג'ר עשו הם משמעותיים. האפשרות לעבוד באופן אלחוטי מלא, האפשרות להרגיש את הווסט בצורה הרבה יותר נוחה על הגוף. בסקירה של שנה שעברה אמרתי, תשמעו, מעבר לשעה כבר מתחיל לכאוב הגב. אני לא יכול להגיד את זה על הווסט הזה, הוא הרבה יותר נוח, אני יכול להישען על הכיסא ופחות להרגיש את הווסט, גם בגלל המיקומים החדשים של המטמרים פה, וגם בשורה התחתונה, בגלל שהוא הרבה... הרבה יותר גמיש כמו שאפשר לראות וזה משהו שהוא באמת אה, משדרג משמעותית החוויה של הווסט הזה וזה שבסוף אני יכול לתלות אותו על הכיסא והוא לא תופס לי מקום זה עוד יותר היסטרי אז בסוף אני חושב שמדובר כנראה בשדרוג האולטימטיבי לווסט תעודה שאני הייתי יכול לבקש ואני בהחלט יכול לשים לכם אה, לינק בטוסט סטון כדי שתבדקו אותו ויש לכם כמובן גם גרסה שנקראת סטראפ שהיא למעשה רק רצועת תעודה והיא גם לדעתי תעשה את העבודה והיא עובדת באותה צורה שאתם יכולים לבדוק של ווג'ר. לכם שצפיתם, אני כמובן אראה אתכם בסרטונים הבאים, ספרו לי מה חשבתם על המוצר המשוגע הזה, ואם אתם הייתם רוצים לנסות אותו. אני אראה אתכם בסרטונים הבאים, ביי ביי.